טוב, אז ככה. הכנתי לכם רולר קוסטר, כי ראיתי שהרבה מכינים, ורק אני לא הכנתי. אז תסתכלו. הכנתי בסוף הפתעה מה זה מדהימה. הופ, אני מקווה שיצא טוב, כי לא בדקתי אותה. ותיתנו ציון בפורום. לא יזיק. הנה ההפתעה שלי. מתחת למים. ראיתם? מקווה שנהנתם. יאללה, זהו. עשיתי את הסרטון, אז יאללה בוא נפרק את זה. שיכנס מים. טוב, זהו.